חלק חשוב מהמצע שלך הוא שינוי שיטת הממשל. רציתי לשאול אותך האם מעשה של להקים מפלגת נישה ולא להשתלב לאחת המפלגות הגדולות, זה תורם במעשים לרעיון הזה. תראה, כמובן שתיאורטית לא, הבעיה היא שאנחנו יודעים, לא חושבים, שאף אחת מהמפלגות הגדולות היום לא תעשה שום דבר בעניין. איך אנחנו יודעים? מפני שהיו להם 50 שנה לעשות משהו ולא עשו שום דבר. הליכוד לא יעשה את זה כי הוא מפחד מהחרדים. מפלגת העבודה הודיע. אני הייתי בכנס על הנושא של יחימוביץ' נעמה לפניי, ישבתי והקשבתי, אמרה לא מעניין אותנו שינוי שיטת הממשל, זה לא באג'נדה שלנו, אנחנו לא נתעסק בזה, זה לא נראה לנו חשוב. בעיניי זה חשוב מעין כמותו. אני לא מבין איך יכול להיות לא חשוב, למשל, הקטנת הממשלה ל-18 שרים, או העלאת אחוז החסימה, או כל הדברים. עכשיו, אני לא הבנתי את השאלה שלך. אני אומר, אם הייתה אפשרות שיהיו רק מפלגות גדולות, המפלגות הגדולות לא ישנו את זה, הם הייתה להם אפשרות והם לא נעשו את זה. אז אתה צריך להכניס לכנסת ולממשלה, אם אפשר, מפלגה שזו הסכין בין השיניים שלה, שלא תוותר, שתילחם על זה. אגב, וגם בזה תהווה כוח מאזן למפלגות הסקטוריאליות, ובבחירות אחרי זה אז יהיו לנו שתי ברירות, או שנעלם בגלל שהצלחנו לשנות את החוק, או שאנחנו נהיה המפלגה הגדולה. כן, שלושה סעיפים פשוטים. אני לא נכנס עכשיו לעניין של בחירות אזוריות. ראש המפלגה הגדולה ביותר הוא זה שמרכיב את הממשלה, כי בבחירות האחרונות הצבעתם בשביל גוש. זאת אומרת, אם מישהו רצה שנתניהו יהיה ראש הממשלה, לא צריך היה להצביע לליכוד, יכול להצביע לאיחוד הלאומי, לבית היהודי, לש"ס, ליהדות התורה, לישראל ביתנו. כל אחת מהמפלגות האלה הייתה גם פתק לנתניהו. אבל אם רק ראש המפלגה הגדולה ביותר הוא זה שמקים את הממשלה, אז נחזור למפלגות שלטון של 40 מנדטים ו-45 מנדטים וקואליציות של שתי מפלגות או שלוש מפלגות ולא חמש או שש. זה משנה את כל המבנה של מהו שלטון, לעלות אחוז החסימה מ-2% ל-6%, ואי אפשר להפיל את הממשלה אלא ברוב קונסטרוקטיבי, כלומר רוב שבו אתה גם מציע ממשלה חלופית של 70 חברי כנסת. לא, 70, אנחנו רוצים לעלות ל-70. כן, בבקשה.